להתחיל, אנחנו רק צריכים לשאול את הארנב שלי אם הוא יודע איך עושים את זה. שסק, אתה יודע איך מצלם אלבום מושלם? מי אותה בכלל? אוקיי, סבבה, זה לא צריך לדעת. מה שאתם זוכרים, אנחנו צריכים איזה אובייקט באותו צורה, כן? זה יכול להיות ארנק שמצאת אצל עומר סמל, וזה יכול להיות משחק מוסה שאני קיבלתי בי ואני לא יודע איך משחקים אותו, זה יכול להיות חמלית שגם מצאת אותו בזה, אבל אני די נחמדה והשתמשת כבר בסיפור אחר, וכמובן זה יכול להיות נאור גירי. אבל זה חבילת שוקולד. כן, אבל זה לא סתם חבילת שוקולד, זה חבילת שוקולד פרה. ובנסה אנחנו נצטרך משהו לכתוב איתו, אז אתם תמיד יכולים להשתמש באיזושהי מתנה חסרת תמונים שקיבלתי, תמיד כמו... אז עכשיו אנחנו מוכנים אפשר להתחיל. גם בה אנחנו לוקחים נייר, F, לוקחים את הריבוע שלנו. אבל זה לא ריבוע. עכשיו זה כן. טוב, אז עכשיו כשיש לנו ריבוע, אנחנו יכולים להפריד הכל, ולקחת את זה, לוקחים את, מתחילים לצייר סביב האובייקט. וואלה. ריבוע. שווה 90 מעלות. טוב, ולאחר בציון את הריבוע המושלם אנחנו יכולים להיות גאווה לעוד שם ולפלוט אותו על מגלל שכולם יראו אותו. להתראות! טוב, אז אחרי אפשר להתחיל, לוקחים את... הסק! להתחיל, לוקחים את... אני אמרתי לך שזה יישבר. לא, זה כבר נשבר. נו, כן. על הדרך אני אלמד לך איך